בוקר טוב. תאר לדבר על התיאטרון, אבל לפני כן תגובה מתבקשת והכרחית שלך לסערה הפוליטית פרלמנטרית של היממה האחרונה, השתיקה של שרי הממשלה, גם של אנשי הקואליציה. איך אתה רואה את פרשת חזן? אנחנו נבחרי ציבור צריכים להיות גם דוגמה אישית לציבור. זה לא רק עבודה טכנוקרטית של חקיקה, אני שר חינוך, אני צריך להיות דוגמה אישית לכל ילדי ישראל. אם הדברים נכונים, ואני לא הבנתי עדיין אם הם נכונים או לא, אז אני אביא עמדה מאוד ברורה בעניין. אני אמתין לראות אם זה נכון, אני אמדיע את... איך נדע אם זה נכון? אתה ממליץ, אתה ממליץ לפול... הוא הבטיח לך לפוליגרף, הוא לא הלך עד עכשיו. הוא הבטיח להגיש דיבה נגד ערוץ 2, הוא לא הגיש דיבה. איך נדע אם הדברים נכונים או לא נכונים? אני מציע שיבררו, אני חושב שיושב ראש הכנסת יכול לנקוט פה פעולות. לא למדתי את הנושא לעומק, מה המכניקה, צריך לברר את העובדות. בוודאי שהעובדות... אם תתבררנה, אני הראשון להביע את עמדתי הנחרצת. מן הסתם אתה אבל הבוקר מאוד מעריך את הצעד של יושב ראש האופוזיציה, שנתן כהגדרתו רשת ביטחון מוסרית לקואליציה, לימים או לשבועות הקרובים. כן, אני חושב שבכלל פוליטיקאים יעשו טוב אם הם ידברו עניינית. מנהיגי ציבור צריכים להיות עניינים לפי לגופו של עניין, ולא להיות על אוטומט שמאל ימין. בוא נדבר עכשיו על סל התרבות, ונתחיל בזמן המקביל. ראית את המחזה? קראתי את התסריט במלואו. בוא אני אגיד לך את השתלשלות העניינים. נכנסתי לתפקידי לפני חודש, הסיפור הזה הגיע לשולחני, ומדובר על הצגה, על הרוצח, על הבן אדם שחטף ועינה את החייל משה תמם זכרו לברכה, ואז רצח אותו. ובעצם זה הצגה שמענישה אותו באלף, מציגה אותו באור אנושי, את תקופתו בכלא, את מאווייו וכו' וכו'. שאלתי, מה זה? כלומר, מה לעזאזל קורה פה? איך יכול להיות שהצגה כזאת, אני מממן, אנחנו מממנים ומסבסדים עבור ילדי ישראל? זה שאלת common sense בסיסית. אגב, בילה בלום אמרה לפני כמה דקות, שמעת מה שהיא אומרת? שבשום מקום בהצגה בכלל לא מדובר בווליד דקה, וההצגה מדברת על אסיר באשר הוא. זה התעממות, כי באתר של ההצגה כתוב ממש במשפט כמעט פותח, ההצגה בהשראת סיפורו של האסיר ווליד דקה, שהורשע בגין מעורבות ופעילות בחוליה של ארגון הרחבי, שחטבה ורצחה את החייל משה תמר. אבל במחזה עצמו עכשיו, זה לא בא לידי ביטוי, נכון? לא, נכון, אבל אתה הולך לאוקיי, אתה יודע מה, להבדיל היה אפשר לעשות מחזה, על רוצחו של ראש הממשלה יגאל עמיר, ולהגיד, אבל המחזה לא עוסק ברצח. מה זה התעממות? שנייה, אני אגיד לך יותר מזה. אני מיד קראתי למנכ"לית, אמרתי, מה זה הדבר הזה? מה זה צריך להיות? אז היא עשתה ברור, והבנתי מהשטח שבעצם חברי הוועדה לא ידעו שזה עוסק באותו מחבל רוצח. אז אמרתי, בסדר, בישיבה הקרובה אני מבקש להביא לידיעתם את הדבר הזה, קצת היה נראה לי חשוד, ו... הפעם כבר הם ידעו, ובכל זאת הם ישבו, באותו רגע שהם ישבו, אני השתמשתי בסמכותי כשר החינוך, ומיידית הוצאתי את ההצגה הזאת מסל התרבות. ילדי ישראל לא יראו הצגה על רוצח של חייל, ולא לא במשמרתי. לא היה דבר כזה. וזה לא עניין של ימין ושמאל, אני לא מבין מה... ואני יכול להגיד עוד משהו, שכשאני שומע את ההתבטאויות של יושבת ראש הוועדה, הן תמוהות בעיניי. הוועדה, אנחנו לא מדברים פה על חופש אמנותי. מי שרוצה לעשות הצגות מעוותות כאלה, שיהיה בריא. אני שר החינוך. הוועדה, עכשיו זה מעורר אצלי סימני שאלה לגבי שיקול הדעת של הוועדה. האם חוזקנו כחברה הוא לא מספיק חזק כדי לספוג גם סוג כזה של מחזות? זה לא עניין שחוזקנו כחברה. יש טוב ורע בעולם. רוצח של החייל משה תמם הוא רע. להעניש אותו, באלף, להציג אותו באור אנושי וסימפטי בסך הכל, וקראתי כל מילה במחזה, זה דבר מעוות. אבל אתה מסכים איתי שבמחזה עצמו... סליחה, רק לסיים. יש הבדל גדול בין מערכת החינוך למה בן אדם בן 24 עושה עם כספו, הולך להצגה מעוותת כזאת או לא. זה זכותו, אני לא מתערב בזה. אבל ילדי ישראל, מכיתות אלף עד י"ב, כן, אני אחראי, כן, בוודאי שצריכים להיות גבולות, וזה חורג הרבה מעבר לגבולות הטעם הטוב.
בעיניי זה בכלל לא עניין של ימין ושמאל. אני יודע שאיציק שמולי, נדמה לי שגם הרצוג, הרבה אנשים בשמאל תומכים במהלך הזה. אני לא, לא ברור לי איך זה מגיע למקום פוליטי. אני הכי בעד פלורליזם וריבוי דעות, ספקנות, אבל בתוך מערכת החינוך יש גבולות, וזה מעבר לגבול. ההחלטה הייתה פשוטה עבורי, כולם מקבל המון, בכלל לא דרש אומץ או משהו, זה מובן מאליו. השאלה היחידה היא איך זה הגיע מלכתחילה, והשאלה יותר כבדה, איך הוועדה, אחרי שהיא כבר יודעת על מה זה, ושלא יתממו לי, כי באתר של ההצגה זה כתוב שחור על גבי לבן, אני מניח שגם בפמפלטים, שאתה מגיע אתה יודע את הדבר הזה. תנסה להיות איתי ישר הבוקר, לא היית שר חינוך בימיו של חנוך לוין, לא היית מצנזר חלק ניכר מההצגות שלו, החל ממלכת אמבטיה דרך אחרות? לא, אני דבר, כל דבר בוחן לגופו של עניין. אצלי יש טוב ורע בחיים. ראית את המחזות, ראית חלק מהמחזות של חנוך לוין? האמת שלא, האמת שלא, לא יצא לי לראות את מחזותיו, אבל כל דבר אני אבחן לגופו של עניין. אני בעד דיבייט, אני בעד פלורליזם, אבל אני כן רוצה להגיד משהו. אני בעד מדינת ישראל, אני לא אובייקטיבי בסכסוך הישראלי-ערבי, וגם לדעתי מערכת החינוך היא לא תהיה אובייקטיבית. אנחנו בעד מדינת ישראל. הוא אמר לך, לא יודע אם שמעת את השיחה שלי עם יושב ראש התיאטרון, הוא אמר סליחה, גם אני אזרח ישראלי כמו נפתלי בנט, גם אני משלם מיסים כמו נפתלי בנט, וראוי שהדעות שלי תשמענה כמו דעותיו של נפתלי בנט. האמן לי שהדעות של ערבי ישראל נשמעות, אבל הצגה שמביעה סובלנות לרוצח של חייל, זה לא בגדר דעה לגיטימית לילדי מערכת החינוך. Okay. אני שואל אותך רבי, אתה רוצה שנכדיך בכיתה ד' או בכיתה ח' יראו הצגה כזאת, ויגלו אמפתיה ויבינו את המניעים? לא מבין את המניעים של בן אדם שרצח ואינה חייל. לא מבין, לא מגלה שום הבנה לדבר הזה, ואצלי יהיו גבולות של שכל ישר. וכן, אני בעד מדינת ישראל, אני לא מתבייש בזה. מצינו את העניין הזה.